בוא נעשה בריכה. בוא נשאל את סבא. סבא. כן, נויה, שיר, מה? איפה הבריכה? או, במקרה אני החלטתי שאני לא אעשה בריכה אלא דשא ועצים. אבל מה? תספרו עד חמש ואתם תהיו בבריכה. תספרו. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. Daddy finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do?
השמונה הערוץ שלנו, ותוכלו ליהנות מאות סרטונים כיפים.